אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לרובי חן. רובי, שלום לך. שלום ליום ה-333 לגיהנום שלנו. כן, היום ה-333 לגיהנום, ובמקרה שלך, הגיהנום שהחל ב-7 באוקטובר עם נפילתו של בנך, סמל ראשון איתי חן, השם יקום דמו. ורובי, איך אתה שומע, מקשיב, ואיזה מסקנות אתה יוצא מהדברים של ראש הממשלה נתניהו אתמול ביחס לציר פילדלפי ולדברים האחרים בכלל? כן, קודם כל אני אגיד שהבן שלי התגייס ולחם בשריון. אני מבין, אמיר, גם אתה שריונר, אז אתה יודע מה זה חטיבה 7. כן. ונלחמו שם בנחל עוז בגבורה רבה, שעד היום אסור לדבר יותר מדי על זה. אבל הוא כנראה נהרג על קדושת השם והצלת המון המון אזרחים מסביב לאזור שלו. ואנחנו מחכים בתור משפחת חלל חטוף, שיהיה לנו את האפשרות לעשות את הדבר הבסיסי ביותר, וזה לשבת 7, שעוד לא ישבנו. ואנחנו, כל פעם שפוגש את ראש הממשלה, אני שואל אותו את אותו שאלה, מתי אנחנו נשב 7? ובעוד... מתי לא קיבלתי תשובה טובה. ובעוד יום אתה אומר, בתוך הגיהנום שלכם, אני מאמץ בשיחה הזו את ה... מונח את ההגדרה הנוראית הזאת שלך, כי זאת המציאות שאתה כהורי חי בה. קיבלת איזושהי תקווה אתמול, רובי, ביחס ליום הזה שבו תזכה לקבל את בנך ולהביא אותו לקבורה כאן בישראל? אז אתמול התחלתי את היום לעלות לירושלים, והלכתי לרב אלחנן דנינו. אני מניח שאתה מכיר אותו. זה באמת איש דנינו, מיוחד. כן. אביו של אורי דנינו, זכרונו לברכה, שלימד את הילדים שלו גם קמח וגם תורה. על אף שהם שומרים את תרי"ג המצוות בתור חרדים, בנו התגייס לצה"ל, תפקיד משמעותי היה בקבע, והוא דיבר מדם ליבו, ושמענו לא מעט רבנים שמדברים על הצורך בפיקוח נפש היום, היום הרבה יותר חשוב מפיקוח נפש של מחר. זה הרבנים הגדולים, זה מה שהתורה אומרת. היה ביקור מאוד קשה, שגם הוא דיבר עם ראש הממשלה, ואני משאיר לו לספר מה הוא דיבר עם ראש הממשלה וביקש ממנו. משם המשכנו למשפחה אחרת שלנו, שזה משפחת גולדברג פולין, אזרחים אמריקאים, שגם אנחנו אזרחים אמריקאים. ואנחנו עם משפחת של הירש, עם רייצ'ל וג'אן, המון גישות בארצות הברית, בבית הלבן, וגם הם מהמשפחה, והיה מאוד מאוד חשוב לנו להיות איתם באותו יום נורא שהם עברו. ואחרי היום הזה שבאמת נקרנו לגזרים, חזרנו חזרה לעיר שלנו, אנחנו גרים בעיר נתניה. אנחנו המשפחה היחידה עם חטוף בעיר נתניה. ועל אף שהיינו מפורקים בכניסה לעיר, עמדו מאות אנשים מכל הקצוות הפוליטיים, ועמדו עם דגלים. והתמונות של איתי בשאר החטופים, וזה האחדות, זה האחדות של עם ישראל. וששמעתי את ראש הממשלה, שבאתי הביתה, ציפיתי לשמוע נאום של אחדות, נאום שלוקח אחריות ואומר, רבותיי, פדיון שבויים קודם לכל, ואני שם על השולחן את ההצעה הבאה, כמו שהילה אמרה. אני ציפיתי לשמוע ממנו אומר, רבותיי, אנחנו מבינים זה יום קשה, זה מה שצריכים לעשות, לשם אני מנבט, לשם אני הולך. כן. במקום זה שמעתי על ציר פילדלפי, שאני לא יחסוך לא הרבה במילים, אבל אני חושב שזו עוד איזושהי נקודה, שכמו שדיבור על רפיח בעבר ודברים אחרים, אני מציע להתמקד בדבר אחד, אחדות עם ישראל, והצורך שלנו לצאת לדרך חדשה, וזה מה שנדרש היום מההנהגה של מדינת ישראל. ואני מקווה שתסכים איתי, אמיר. 11 חודש, המדינה הזאת, העם הזאת, עדיין מרגישה תקועה ומפולגת. ואני מסתכל לירושלים ושואל, מתי יבוא האחדות? רובי, אני רוצה להגיד לך שאין מילה שאני שומע בחודשים האלה מפיו של הורי שקול או של הורי לחטוף שאני לא מסכים איתה. אתה יודע, זה דבר שאין עליו מחלוקת בעניין הזה עם כאב של...
של הורים שמחכים לילדים שלהם, או הורים שאיבדו את הילדים שלהם, אין שום טיעון, שום מילה שיכולה להתמודד. ותיארת כאן, אתה יודע, במשך כמה דקות, יום אחד בתוך הגיהנום שלך, ולחשוב מאיפה אתה אוסף את הכוחות האלה, בין כל התחנות האלה שתיארת כאן, שאתה עושה אתמול, אני יכול להניח שבחלק מהמקומות אתה גם שואב כוחות, אבל אין לנו אלא לשלוח לך מכאן חיבוק וחיזוק, ותודה רבה לך על הדברים האלה, רובי. תודה לך. אז אמיר, ברשותך, עוד דקה אחת. בבקשה, בבקשה. אנחנו נכנסים לחודש אלול, חודש סליחות. כן. אנחנו המשפחות, החטופים, עושים בכיכר חטופים, שזה בשדרות שאול המלח, בית אריאלה, היום בשבע בערב. אנחנו עושים ערב לחללים שעדיין חטופים, שהם גם אין להם זמן, וזה לא שהיום אולי יודעים מעטים איפה הבן שלי, אם נצטרך לחכות עוד חצי שנה, עוד שנה, גם אותו יהיה אפשר למצוא, ואי אפשר יהיה להביא אותו לקבר ישראל, ואז אנחנו נהיה כמו משפחת גולדין, או משפחת ארד, ואני חושב שעל מדינת ישראל לעשות הכל, כדי שזה לא יקרה. אז אנחנו עושים ערב של תפילה, סליחות, ואני קורא לכל הצופים, מי שרוצה לחבק אותנו, להיות איתנו, במיוחד עם משפחות החללים, החטופים, לבוא בבקשה לכיכר, לתת לנו כוח, אולי גם אנחנו ניתן לכם גם קצת כוח, לדבר דברי תורה, ואני באמת אשמח לראות כמה שיותר אנשים באים ומחזקים אותנו. רובי חן, אני מודה לך מאוד על הדברים. תודה רבה שדיברת איתנו, רובי. הרבה כוח. תודה לך. תודה.